שלום, ותודה שהצטרפתם לחברת דורונט. כאן אצלנו תוכלו לקדם את האתר שלכם, קידום אורגני, קידום ממומן וסתם קידום אם בא לכם. האתר שלנו מציע הסברים לגבי ה-PPC, שזה אומר אתם לוחצים על זה שבגוגל ומשלמים כסף. לוחצים, משלמים כסף. לא לחצתם, לא שילמתם. בנוסף לאתרנו תוכלו למצוא מגוון מאמרים אשר יסבירו לכם כיצד לעשות את האתר שלכם שיווקי. למשל, אתם רוצים שהגולש ייכנס ויראה שאתם מוכרים חולצות נגד זהה. איך הגולש יגיע לאתר שלכם? זו שאלה טובה. בואו נעבור ללוח. לא רשמתי כלום, אז נחזור למחשב. בכל אופן, לחצו כאן למעלה על המאמרים ותוכלו להגיע למגוון הסברים מעניינים ושימושיים. כאן חברת דורונט מאחלים לכם גישה נעימה, וזהו.